אני דוג, כלב אינדיאני בשבט על סף הכחדה. זה שמאחוריי הוא אידיוט, אבל כולם קוראים לו צ'יף, כי הוא הצ'יף של השבט. אני היועץ שלו, והוא האדון שלי. אני בכלל הייתי אמור להיות הצ'יף, אבל לא, כלב לא יכול להיות צ'יף. מה פתאום שאשכנזי יהיה ראש שבט? אתה וואקה שמחתל? קבענו לראות היום את המשחק ביחד. צ'יף, הטמבל הזה, החליט שהוא בעד גרמניה, בגלל שהוא שונא ארגנטינאים. צ'ונטר וואטה צ'יקה צ'ורי סוס, צ'ונטר וואקטה איש הפח, צ'ונטר סמיילי, צ'ינטר וואקה אייכמן. צ'ונטר וואקה אייכמן, מסי וואקה צ'אטה צ'ורי סוס, צ'ונטר וואקה פולקסווגן. טונטו, צ'ונטר, מוכתה וואווה, אינצ'ה וואטה קוקה פולקסווגן, הירושימה, צ'ונטו לטינוס, צ'ונטר צביקה פיק. טועה. צ'ונטר צביקה פיק. טום. Tunta waka chika tuka unta Star Wars Chunti sopiches, chunta eczema Unta waka chita tutu Unta meme chuta tutu Uncha tuka wika kshev Nako, uncha kawa Tuku Chunta waka Volkswagen Roshim Waka chika unta sopiches Chinta kuko Incha wata typhoon Unta waka chutu azam azam Unta waka Volkswagen Incha wata bomba poo Doker טום דוג, אונטה ממה, ג'יברו. תתה, גוגל, ברפאלי. זו ההזדמנות שלי להמריד את השבט נגד האידיוט הזה ולהשתלט על ההנהגה. הגיע הזמן לצעוד לעבר עתיד טוב יותר. אני מתכוון לקחת את התפקיד המכובד הזה מאוד ברצינות. הכנתי כאן רשימה של שיפורים עתידיים למען... טננבאום. וואקה צ'אטה ספידי גונזלס. טונטה בומבה פור קדיש. קושרי. צ'ונטר קוקו בומבה פו. אתה וואקה חזרזיר.